שלום, מה קורה חברים? זאת הילה, אני היום עושה את הסרטון. שלום. היא רוצה להגיד משהו. תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, אני נותנת לכם 20 שניות דחוף, מהר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. טוב, בוא נפסיק לספור. בואי הילה, איפה את? היא כותבת מעליה אריאל כי היא מנסה לסקר. בוא נעשה עליו ככה. זה שם יפה. שלום, אתה ישראלי? דווקא הוא לא שומע אף אחד. לא. יאללה, בואי נלך. היום אנחנו הולכות לעשות סרטון על הבית הכי מפחיד פה. איך קוראים לו? איפה הוא? תפסיק. יאללה, תעשרי לי שתוכלי לשבת עליי. אני כבר רציתי לשם. מה? רגע, אז חכי לי, אני גם צריכה. תחכי לי שם, מה תזוזי? גם אתה... הנה, עוד שנייה. הנה, אני שם. אני אעשה אותו מהיר. אני כבר על היבשה. רגע, חכי לי שם, הילה, אני רואה אותך, את תזיזי. משהו. הנה, אני פה קופצת מהים. כמו דולפין. יאללה, הילה, אנחנו הולכים לעבוד את הבובה. יש לי עוד טלפון לשחק בו. ומי שראה כבר את הבובה הפסיכית, אז אנחנו נתקענו שם, אנחנו נתקעות שם בדרך כלל. לנו זה קשה הנה, הצלחתי. הנה, תראו את הבובה הפסיכית. יש כאן עכביש. איפה? ירדתי אלייך, איפה את? יש כאן עכביש, למה? הצלחתי לעלות. רגע, גם אני הצלחתי. הנה, הבובה הפסיכית, הראיתי להם את זה. כי עכשיו... אימא'לה, היא אמרה מאמה. אני לא שמעתי. אני שמעתי. בואי נראה את זה מלחיץ. אני עברתי כבר את השלב שהיא אמרה מאמה. כששיחקתי פעם ונכנסתי, הורדתי את הכל ובגלל שיחקתי. זה מטריד. בואי ניסה, זה מטריד מדי. היי, רגע, חכי. תעשרי לי, הילה. הילה, תעשרי. יופי. בוא נבנה בית. בוא נהיה פה, בסדר? טוב. לא כאן, בעיר. נעשה את זה בעיר. כן, אז תעלי לי שוב על הכתפיים. לא משנה. בואי לבית 14. בסדר, תחכי לי שם. אבל אף אחד לא גר שם, נכון? אף אחד. תקחי אותו כבר. הנה, מצאתי. איזה בית את בוחרת? את הבית הכי קריפי. טוב. אני אעשה גם בית 13. בחרתי גם בית. שמתי בית קריפי. הנה, זה הבית הקריפי. את זוכרת שראינו את דניאל דסדני? מי שלא מכיר את דניאל דסדני, היא גם יודעת. להירשם מהר לערוץ שלה, מהר. בואי למעלה, בואי ניכנס לבית שלך. שנראה את הקריפיות שיש שם. נראה איזה קוראים לזה קריפיות. יאללה, בואי נעלה לקומה. מה קריפי פה? אני לא יודעת. היום בבוקר באתי לפה, נראה לי שזה היה זה לא ראיתי. מה יש פה? רגע, הילה.
דיברנו, לא אמרנו על איזה סרטון זה מדובר. על קריפי. מישהו יכול עדיין מפחד? הנה עכשיו לבית שלי הוא הכי מפחיד. יש כאן מישהו. סלק אותו. תרגיע אותו. היי. רגע. בוא לפה, איש מוזר, אני אוהב את הסרטון. זה פשוט... הוא לא זה. הנה הספר. בואו ניקח אותו ונרד לקומה למטה. אבל לא נסתובב שם הרבה, יש לי חרדה שאני הולכת לשם. היי, הרגתי אותו. תלך מפה ואת תחזור. תפתחי את זה. אני בתחת. זה המקום הזה קריפי, אני לא מסוגלת להיות בו. בואי, יש לי פנס. את תדעי משם ממני. נכון, זה כמו שדניאל דסטיני עשתה. תעשו לנו לייק שנחיה בתוך הדבר הזה, הקריפי הזה, ואיך נחזור. אני פשוט יהרוג אותי. רגע, הילה, לא לברוח. אוי, זה הכלא שהתינוקת הייתה בו. זה מפחיד, את לא... אני שונאת את המקום הזה. מה? מה זה אמור להיות? אומיי. זה החדר של הבובה. הנה הקוביות. הילה, את רואה שם את הכל, את החדר של הבובה? נתתי לך פנס. תלחצי עליו. אני מוסיפה. בואי הילה, רואים מפה את החדר של התינוקת. הנה, סוסי הקוביות. רואים כאן את כל הזה, את החדרים. למה אורות מעבבות? די. תעצמי את העיניים. דווקא אנחנו מסלמות וזה קורה, דווקא. אני רואה את החדר של הבובה. פשוט תלכי עם עיניים משומות. אני רואה גם את ההתחלה, איפה שהיינו, ואת הבית למעלה, זה מתחת האדמה. בואי מהר, לא בא לי להיות במקום הזה. זה לא מפחיד. מי מהסופים זה לא מפחיד אותו? תדעו שזה קריפי. אני מחכה לך למעלה. אני באה. המקום הזה קריפי. די, אני לא יכולה. רגע, רוצה שנעשה בית מלון לישראלים ואז כולם ייכנסו ונביא לו